אתם מאזינים למסע אל הנפש, פודקאסט בענייני פסיכולוגיה, רגש ומערכות יחסים, בהנחייתי עקיבא רגן ואילן יפרח. אם אתם אוהבים את התוכן שאתם שומעים, אתם מוזמנים לעקוב ולדרג אותנו בספוטיפיי, בגוגל פודקאסט ובאפל פודקאסט. האזנה נעימה. היי, ברוכים הבאים לפרק שלנו במסע אל הנפש. אני עקיבא רגן ואיתי ידידי אילן יפרח. שלום לכם ושלום אילן. שלום עקיבא. אז אנחנו בתקופה מאוד מאתגרת שכולנו חווים אותה, ובאמת בתקופה המאתגרת הזאת, אני ואילן רצינו לדבר על ההתמודדות שלנו עם המצב הזה ומצבים של משבר בכלל, ולראות איך אנחנו יכולים לצמוח מתוכם להבנה חדשה עלינו, על האופן שבו הנפש שלנו עובדת. ולצורך זה חשבנו להתחיל קודם כל קצת לשתף במה עובר עלינו, איך אנחנו מתמודדים עם המצב הזה, ואז לצלול אל תוך הוגים מסוימים ואנשים שכתבו דברים שבעינינו הם מאוד משמעותיים לנו. כן, בעיקר ויקטור פרנקל, בעיקר הלוגותרפיה, נצלול אליה. כן, אולי קצת לתאר את מה שעובר עלינו. אני מצאתי איזושהי תיאוריה שעזרה לי להבין קצת מה קורה לי. כששיתפתי אותך, אז גם הרגשתי שזה גם פוגש אותך. מודל הרצפים שפיתחו נחי אילון וחיים עומר, שמדברים על זה שחלק מרכזי בבריאות הנפשית שלנו, קשורה לרציפות של האני. וללכידות של האני. שרציפות של האני, אני מבין את זה שיש העולם שלי הוא בלי קטיעות, יש חיבור בין חלקים שונים באישיות שלי, בין העבר, ההווה לעתיד, שעל סמך העבר אני יכול להרגיש את ההווה ולחזות את העתיד, שיש איזשהו יציבות בחיי. כן. והרציפות הזאת היא דבר מאוד מרכיב משמעותי בבריאות הנפש שלנו. כן, זה היה מושג שנתקלנו בו ביחד, ובאמת המילה הזאת, רציפות, מאוד נגעה בי. ראינו גם שגם קורט משתמש בה, כאילו ברציפות שלנו, לכידות שלנו, והתיאור הזה שבשעת משבר, או אסון, אז יש קטיעות של הרצפים האלה. כן, קטיעות של הרצפים, שזה דברים שמאוד הרגשתי אותם, ממש בימים הראשונים של המלחמה, הסיפור הזה שבו אני כבר לא יודע מי אני. ממש תחושה כזאת שאני בסוג של הלם שהוא מחלחל אל תוך כל הרבדים של הקיום שלי, תוכניות שהיו לעתיד, דברים שהיו חשובים לי בחיים. זה ממש הרגשתי כאילו יש לפני ויש אחרי. כן, אז באמת הם מדברים על 4 רציפויות, אחרי זה מול ילד הוסיף עוד כמה. רציפות אחת, רציפות פשוטה, רציפות תפקודית, יש לי תפקיד כאבא, או כמורה, או כמטפל, או כבן זוג, והרבה פעמים בשעת משבר, התפקוד הבסיסי נקטע, כן? אצלי זה היה משמעותי, כי באמת בשבועיים הראשונים כמעט ולא עבדתי בכלל. וואו. ניסיתי לייצר דברים אחרים, אבל התפקוד הרגיל הקלאסי לא היה פעיל. הרגשתי את הקטיעה שם כמה שהיא משמעותית, שזה ציר אחד של רצף, רצף אחר זה הרצף הבין אישי, הרצף החברתי, המשפחתי, החברתי, הבין אישי, שגם כאן אני יכול להרגיש את זה, כאילו פחות הרגשתי את הקטיעה, יש כאלה שממש הרגישו, כן, שיצאו מהקהילות שלהם, שאיבדו את יקיריהם, שיצאו מתוך המערכות יחסים הנורמליות שלהם, כן. אבל כן הרגשתי בצורה חיובית כמה שיש לי צורך לפגוש אנשים שאני קשור אליהם בתקופה הזאת. לפגוש את האחים שלי, לפגוש את הילדים שלי, לפגוש את החברים שלי, לפגוש את כמה שיותר אנשים שפחות דחוף לי היה בשגרה, פתאום הקטיעה הזאת יצרה לי דווקא צורך חזק במפגש בין אישי. וואלה, כי זה מאפשר בעצם לשמור על רצף באיזשהו מקום, רצף של זהות, של למי אני שייך. זה לכונן מחדש את העצמי שלי, דרך הדברים המוכרים לי. במובן הזה גם נחי ועומר, שחשבו על עקרון הרצף, גם אמרו שבתקופות משבר, בתקופות של טראומה, אז מאוד מאוד חשוב הקהילתיות הזאת. כלומר, אם אני לוקח מישהו שעבר טראומה, ולוקח אותו לחדר הטיפול הקליני לטפל בטראומה שלו, הרבה פעמים זה פחות יעיל מאשר אני עוזר לו להיפגש עם האנשים שעברו איתו את אותו הטראומה, שחוו את אותם הדברים, אם אנחנו מדברים על טראומה קולקטיבית.
אז קהילה זה דבר מאוד חשוב ברצף הזה, ואנחנו יודעים גם על הרבה קהילות שהרצף שלהם נקטע במובן הזה. הרצף השלישי זה הרצף הקוגניטיבי, שזה המבט הפשוט שלי למציאות, הבנת המציאות שלי. שאני יודע למשל שאם יש גדר אז לא ייכנסו מחבלים, שאני לא אמור להרגיש לא בטוח בבית שלי, שיש מדינה ששומרת עליי, שמה זה צבא, אפילו המושגים עוד לפני כאילו האידיאולוגיות והאמונות שנשברות שם, משהו פשוט בתפיסת המציאות שלי. כן. וזה נראה לי משהו שכולנו, כאילו הרצף הקוגניטיבי של הבנת המציאות נשבר. ממש, ממש, הרצף של מה שומר עליי. והמחשבה שגם ליוותה אותי בנושא הזה, שאם כל כך תפיסת המציאות שלי התערערה בכיוון הזה הפשוט של מדינת ישראל והגבולות הברורים שלה, ומה יכול לקרות ולא יכול לקרות בסיטואציה נורמלית, אם זה נשבר, אז התחושה האיומה שלי הייתה של מה עוד יכול להישבר, וזה ממש חלחל לי לעוד מקומות בחיים שלי, ולשאלה גדולה יותר, עד כמה הסיפור שמחזיק אותי, הוא סיפור שהוא באמת רלוונטי עוד. כאילו לא רק שבירה של הסיפורים הנוכחיים שנשברו, אלא בכלל חוסר ביטחון בסיפורים, בנרטיב שאתה מחזיק, או בתפיסת המציאות שלך. כן. כאילו משהו בוחן המציאות, כאילו הבסיסי, הוא מתערער. כן. שבתוך זה, הקוגניטיבי הוא יותר פשוט, יותר קשור לסיבתיות, להיגיון בסיסי על המציאות, לבוחן המציאות. אבל בתוך זה אני מכניס גם את האמונות, שקטיעה של האמונות, שזה גם משהו שלא יודע, אצלי, מרגיש האמונה הזאת בטוב של האדם, לא רק אצלי, נראה לי אצל הרבה מאיתנו, האמונה בטוב של האדם מאוד מאוד התרסקה, נשברה שם. כל מיני אמונות, אני לא רוצה כרגע להיכנס למקום אידיאולוגי, כן, אבל הרבה אמונות שהחזיקו אותנו, אני חושב שגם כן נשברו, והיכולת לבנות מחדש, ליצור רצף, גם קוגניטיבי וגם של אמונות, הוא דבר מאוד משמעותי. כן, אז זה כמה רצפים שמאוד מאוד חשוב לשמור עליהם, ויש עוד רצף. שנראה לי שהוא יותר פנימי מכולם, שזה הרצף של הזהות, או הרצף ההיסטורי, כמו שאפשר לנסח את זה ככה, שהרצף של הזהות שאני חושב שאני מכיר את עצמי באיזשהו אופן, והעולם הרגשי שלי, אני יודע לנהל אותו, אני מבין מה מתרחש בתוכי, יש לי דברים שאני מחיים אותי, או דברים שאני יודע שהם טובים לי, יודע שהם רעים לי, כאילו משהו במבנה הבסיסי של האישיות שלי, הוא מתערער. כן, שאני יודע מי אני. אני יודע מי זה עקיבא. ואז בעצם כשהרצף הזה מתערער, זה מחזיר אותי לשאלה, אולי שפתחתי, וואי, מי אני, ומה קורה לי? עכשיו, כל הדבר הזה, אני מרגיש שהוא לקח, נדבר על עצמנו, אבל נראה לי שאנחנו מדברים בשם הרבה אנשים, לאיזה ריק עמוק, כאילו בפודקאסט שעשינו עם ג'ינה, דיברנו על מושג טראומה קולקטיבית, פה אני מרגיש שזה לא בהכרח אולי בהתחלה, זה היה, השבועות הראשונים היו ממש כזה, פריז כזה של טראומה, כן. אבל לאט לאט אני מרגיש התחיל לזחול לכולנו, איזה דיכאון סמוי כזה, של לקום בבוקר ועם תעוקה כזאת. כן. ושימה אני קם, המשמעות של כל הסיפור הזה. כן. שכל הקטיעות האלה, ככל שהן יותר פנימיות, אז הם שברו משהו יותר עמוק בעצמי, שגרם לאיזה ריק שאנחנו מסתובבים איתו. כן, ואני חושב שגם העובדה שזה מתמשך כל כך, זה גם יוצר את זה. מין חוסר אונים מתמשך כזה, כי בדרך כלל אנחנו רגילים לעבור איזה משבר, ואנחנו חווים אותו וקמים ממנו, ופה זה איזשהו משבר שקורה, אבל הוא קורה עוד פעם ועוד פעם, וכל יום מביא איתו עוד איזה משבר, שבוא נגיד שאנחנו כבר לא חוזרים להלם הראשוני של המכה הראשונית, אלא יש פה משהו מצטבר, שהוא כמו נבנה שכבות על גבי שכבות של הנפש שלנו, שהוא... ממש, הוא מצריך משהו, הרגשנו, שתינו שהוא מצריך כלים אחרים, מעולמות אחרים. פה קטיעה שהרבה מהמשאבים שעזרו לי, שמיד איפסו אותי, הפסיקו לעבוד, המשאבים הרגילים של
לא יודע מה, אפילו תפילה שהייתה משהו שזה משאב, זה נקטע שם, האפשרות להגיד, טוב, אני אצא לריצה, ואז אני אהיה בטבע, כל מיני דברים שהם עזרו, קצת הפסיקו לעזור, כן. והרגשנו שנינו שאנחנו צריכים משהו ממקום אחר, ואז התחלנו לקרוא כל מיני אנשים שחיו בטראומה מתמשכת, כן. ומה החזיק אותם? כן, נכון. שזה גם הספר המופלא של אתי הילסום, של שמיים בתוכי. שמיים בתוכי, הספר המקסים שעכשיו תורגם לעברית של דוקטור אדית אווה אגר, שגם כן דוקטור פסיכולוגיה, שההשראה לתיאוריה הפסיכולוגית שלה היא דרך זה שהיא גם ניצולת שואה. כן, הבחירה. והתחלנו ככה לראות אזורים חדשים של גישות פסיכולוגיות. כן. שהן שייכות למישורים אחרים, לממדים אחרים של האישיות. כן, בדיוק. ובעיקר נכנסנו וצללנו לוויקטור פרנקל והלוגותרפיה. כן. ובא לנו לשתף אתכם במה שמצאנו בלוגותרפיה, ואיך הוא אולי יכול להיות משמעותי לנו בכלל בחיים, ועוד יותר בתקופה הזאת. אז יאללה, בואו ניכנס לזה. יאללה, בוא ניכנס לזה, ובוא נתאר קודם כל את הרקע שלו. שוויקטור פרנקל היה יהודי מווינה, שבעצם היה פסיכיאטר, והוא עבר את תקופת השואה, והוא פרסם ספר מאוד מאוד מפורסם, האדם מחפש משמעות, שבעצם מבוסס על החוויות שלו במחנה ריכוז, ובעצם... שאין בן נוער שלא בשלב מסוים, הוא פגש את הספר הזה, וזה הזיז לו משהו, לא יודע, זה נראה לי ספר נעורים כזה, כמו, לא יודע... איזה ספר נורים אתה קראת? התפסן בשדה השיפון. כן, האלכימאי, כאילו, כן, זה מהספרים האלה שנוגעים בשאלה קיומית כזאת, עוד שנייה לדבר על בני נוער ומשמעות, שזה כנראה גיל שיש לנו יותר פתיחות אל המושגים האלה של משמעות. כן, אז על כל פנים, זה אולי אחת הסיבות שבני נוער מתחברים לזה, יש איזה משהו מאוד קיומי, כאילו בן אדם נפגש עם איזה שבר ממש משמעותי של החיים שלו, ואחרי שהורדנו את כל החרטה, את כל המסביב, את כל לא יודע מה, תעשה כושר, כן, מה הבן אדם עושה במחנה ריכוז, כן, ולכן האמיתות שלו הן מאוד קיומיות ומאוד מטלטלות, לגבי מה באמת מניע אותנו. וחזרנו אליו בתקופה הזאת. אז אולי שווה באמת לתאר את התפיסות שלו, ואולי עדיין משהו לפני התפיסות שלו, כן חשוב לי קצת לדבר על המצב הנפשי שהוא היה בו אחרי שהוא יצא. מהסיפור הזה, זה משתקף מאוד במכתב שהוא כתב כמה ימים אחרי שהוא יצא מהמחנה ריכוז, ובעצם הוא מתבשר על כל הבשורות הרעות, כל האנשים שעבדו לו בחייו, כולל אשתו האהובה, וכשהוא משתחרר מהמחנה, הוא בעצם כותב על מצב באמת שהוא מרגיש ריקנות, הכל חלול, אין טעם לכלום, אין משמעות לכלום. כן, זה ממש נקודת ממוצע שלו, ומי שלא עבר את מה שעברתי, לא יכול בכלל להבין על מה אני מדבר. שאין טעם, אין טעם לחיים. אין טעם, ואת המכתב הזה הוא מסיים במשהו מאוד מחזק ומעודד, שנראה לי שווה לקרוא אותו. הוא כותב אחרי שהוא מתאר את כל המצב הנוראי שהוא נמצא בו, שהוא מסכם ואומר, כנראה שאין שום דבר יותר לעשות, חוץ מלבכות קצת ולדפדף קצת בתהילים. זה המצב שהוא נמצא בו. דפדף קצת בפייסבוק. ויש כאלה שמדפדפים בפייסבוק, כן. דפדף בתהילים, יפה לו. כן, זה רמה גבוהה. אז על כל פנים הוא ממשיך והוא אומר לחברים שהוא כותב להם, אולי אתם תחייכו לשם הדברים, אולי תיחסו עליי, אבל אני לא סותר את עצמי כהוא זה. הערכת החיים שלי כדבר משמעותי לא ירדה כלל כשחוויתי את הדברים שחוויתי. להפך, אם לא הייתה לי את האמונה היציבה כסלע, החיובית הזאת לגבי החיים, מה היה קורה לי בחודשים הללו במחנה? אבל עכשיו אני רואה את הדברים בממד גדול יותר. אני רואה באופן גובר שהחיים הם כל כך משמעותיים, שגם בסבל וגם בכישלון עדיין חייב להיות משמעות. והנחמה היחידה שלי תמונה בעובדה שאני יכול להגיד בלב שלם, שמימשתי את ההזדמנויות שהציגו את עצמן בפניי. כלומר, הפכתי אותם למציאות. זה המצב שלי ביחס לניסויים שלי עם טילי, טילי זו אשתו, זיכרונה לברכה. מה שחווינו לא יכול להיפרם, זה התרחש. אבל זה שזה התרחש, כלומר זה שזה התרחש בעבר, זה אולי המצב הכי ודאי של הקיום. וואו, מדהים, מדהים.
כן, שזה מתחבר באמת להרצאה חזקה משמעותית שהוא נתן אחרי השואה, שיצא לספר בעברית לא מזמן, כן לחיים, להגיד כן לחיים למרות הכל. וואו. באמת שזה מה שהופך את התיאוריה שלו למאוד רלוונטית, ובאמת אני מנסה להרגיש מתי זה נצרך הדיבורים האלה. אני חושב שיש שני מצבים שהצורך הקריטי, לא הלוקסוס, כן, של משמעות, שהמשמעות הופכת להיות צורך קריטי ולא לוקסוס. אחד זה שבאמת כמו מצב קצה כזה, של אסון גדול, שהכל קורס, והנטו של האדם מתקלף, ונשאר מה יש לי בחיים, אין שום מישור פשוט שאני יכול להחזיק בו, וגם בקצה השני, שפרנקל מדבר, שאנשים, שחברת שפע, שיש כל מה שצריך, והחיים בסדר, ואתה יש לך בית, ואוכל, ורכב מגניב, וכל מה שצריך כדי לחיות חיים מלאי הנאה, ששם עולה פתאום השאלה, אוקיי, בשביל מה כל הדבר הזה? יש לי הכל. השאלה, למה כל הדבר הזה? כן. שתי קצוות שבהם שאלת המשמעות יכולה לעלות פתאום, או שאיבדתי את הכל, או שאני רווי בשפע, כמו שאתה אומר. כשאם אני באמת עסוק בהישרדות פשוטה, לא הישרדות של אושוויץ, או הישרדות של עכשיו המלחמה, השלב הראשון של אחרי המלחמה. כן. אם אני עסוק בהישרדות פשוטה, של לקום בבוקר, לפרנס, להכיל את הילדים שלי, להשכיב אותם, אז אני חושב שיש משהו, השאלה פוחתת, גם כי היא מכוסה בהרבה צרכים שצריך לעשות, אבל גם היא מתבטאת דרך זה. כי יש בזה משמעות. כשאני מסתכל על החיים שלי היום, ששאלת המשמעות הרבה יותר נוגעת בי, שהיום יש לנו ילד אחד שעדיין הוא בבית, הוא אשר שהוא בן 11, ויש לי מעט מאוד טכני בחיים שלי. כזה, טכני של גם אני עובד כמטפל, בסך הכל בנחת, כמה טיפולים ביום, יש לי זמן פנוי, אני לא קם בבוקר, צריך להוציא 6 ילדים, כמו שהיו תקופות מסוימות, לחזור, להתפרנס, ואז שאלת המשמעות של חיי, היא עולה, או גם עולה, אני חושב, איזשהו משהו שהוא קרא לו, פרנקל, הריק, המפגש עם הריק הקיומי, המפגש עם השעמום, והדבר הזה הוא מאוד מאוד עדין, זה לא שעמום של אם אני עכשיו אראה נטפליקס זה ייפטר, להפך, במובן מסוים, אם אני אראה נטפליקס, השעמום הזה יגדל, הריק הזה, הבור הזה של השעמום יגדל, ואז הצורך במשמעות הוא עולה, באמת בקצה העליון של הפירמידה של מאסלו, ובקצה התחתון, אולי מתחת לפירמידה, אפילו את הממד הפשוט של הפירמידה של מאסלו אין. כן, כן. ואני מרגיש על עצמי שזה מין שילוב מוזר בין שתי האיכויות האלה. כלומר, מצד אחד אני חווה את עצמי בתחתית הפירמידה לפעמים, כלומר, באמת חוסר אונים, אין לי שליטה על מה יקרה מחר לאנשים שאני אוהב, במקומות מסוכנים. ומצד שני, אני יחסית מתפקד בזמן המלחמה, כלומר, יש לי עבודה יחסית מסודרת, יש לי איזשהו, את כל מה שהעולם המערבי מספק לך, אפרופו נטפליקס, וזה שתי כוחות שלוחצים מאוד מאוד חזק, כל אחד לכיוון שלו, לגלות משמעות, כי שתיהם לא מסמנים לי איזשהו הזמנה למלא את החיים במשהו שהוא מעבר לנטפליקס, וגם מעבר לשבר הנוראי. אוקיי, אז אם ניכנס לתיאוריה של פרנקל, אז הוא יתייחס לעצמו כאסכולה האבינאית השלישית. כן, ששתי האבינאים הראשונים היו בעצם זיגמונד פרויד, שגם למד באוניברסיטת וינה, והיה שם את הקליניקה שלו, וגם אלפרד אדלר, שהוא גם פסיכותרפיסט, שגם למד בווינה ופעל שם, ובעצם פרנקל ראה את ההגות שלו, כהגות שהיא בעצם מוסיפה נדבך, על שתי נדבכים שהם כתבו בתיאוריה שלהם, לגבי בריאות נפשית שלנו. אז קצת נתאר בתמצות מה פרויד חשב שהבריאות הנפשית שלנו, שעבור פרויד באמת האתגר הראשוני של האדם זה להתמודד עם הדחפים שלו, דחפי המיניות והתוקפנות שלו, ואיכשהו לסדר אותם עם המציאות, כי המציאות היא לא מאפשרת לנו לבטא אותם, אז פרויד חשב שמאוד חשוב לעשות סובלימציה, ולהתמודד עם הדחפים האלה, ובעצם להגיע למצב שאנחנו צריכים איכשהו להרגיע אותם,
כן, להרגיע את הדחפים המאוד... כן, למצוא איזון בין עיקרון העונג לבין עיקרון המציאות, למצוא איזון בין הדחפים של האיד לבין השליטה של הסופר אגו. כאילו, בעצם יש ערך מרכזי שככה פרנקל מתאר על פרויד, של הומואוסטזיס, לייצר איזה איזון בתוך המערכת הנפשית של האדם. בדיוק, המילה איזון היא מאוד מאוד חשובה. זה פרויד, למצוא איזון. ובכלל פרויד היה טיפוס מאוזן כזה, אני חושב. משהו ששקול כזה, הוא גם מאוד רצה להראות את עצמו ככזה. ואז יש לנו את אדלר, שאדלר בעצם לא ראה כמו פרויד את הסיפור שלנו כמתמקד בדחפים כאלה מיניים ותוקפנות שצריך איכשהו לבסט אותה ולהגיע לאיזון, אלא יותר איזשהו דחף להתגבר על רגשי הנחיתות שלנו, ככה אדלר תיאר את זה. כלומר, הוא סבר שיש לנו בכולנו איזשהו פצע בסיסי שאנחנו צריכים להוכיח את עצמנו, ובשביל זה אנחנו צריכים לפעול בעולם, להתפתח בחברה, למצוא איזה מעמד, מקצוע שאנחנו מרגישים שהוא, היכולת שלנו לממש את עצמנו בחברה, כן? אז זה בעצם... שגם זה סוג של איזון. זה גם סוג של איזון שאני מתנהל בעולם, אני מרגיש בעל ערך ומצליח ומסוגלות ויכולת. כן, זה גם איזון. כן. ופרנקל אמר, שתי הקומות האלה, שזה ממש קומה של הגוף נפש, כן, בשפה יהודית יש נפש רוח ונשמה, כן, שבעצם מה שפרנקל טען, שזה שכבות, שיש את השכבה הבסיסית, שהיא השכבה של הגוף, הצרכים, האינסטינקטים, שזה הקומה של פרויד. כן. יש את הקומה של הנפש, במובן בריא שלה, צורך להרגיש שאני בעל ערך, שאני מצליח, כן? שזה הקומה של הנפש. ולא יודע אם פרנקל ישתמש בביטוי הזה, אבל הוא אומר, יש קומה שהיא מעבר, גם לגוף וגם לנפש, זה קומה רוחנית, ודאי הוא ישתמש בביטוי רוחני, אבל בשפה היהודית זה קצת הממד של הנשמה. שיש האדם, נגיד בצורה חזקה, האדם לא יהיה רגוע, אם הוא יהיה רק מאוזן עם ההומואוסטזיס בין הצרכים, הדחפים לעקרון המציאות, בין הסופר אגו לאגו, וגם לא יגיע לידי סיפוקו באמת, רק אם הוא יצליח למצוא עבודה שהוא מרגיש בה מצליח, ושהוא מתנהל בעולם, והוא לא מרגיש נחות. זה גם לא יספיק, יהיה איזשהו חלק בתוכנו, שהוא חלק מבריאות הנפש שלנו, שאנחנו נרגיש חסך, של משהו שהוא מעבר לשתי הקומות האלה. הוא קרא לדבר הזה, הוא קרא לזה נוירוזה נואוגנית. כן. שזו מילה שלו שהוא המציא, שמתבססת על, נכון, נואוגני. זה ביטוי שהוא המציא, כן, נוירוזה נואוגנית, שנונוגנה זה שורש של מילה יוונית, שפירושה רוח או מיינד, כן, שהוא רצה להגיד שיש נורוזות זה בעצם סימפטומים נפשיים, יש קושי נפשי, שהוא נובע מתוך מצב רוחני, לא פתור, או איזה ריק רוחני, כן? שהוא לא נובע מתוך מה שפרויד אמר, התסביכים שלי מול אבא שלי, הוא לא נובע מזה שאני לא מצליח לממש את עצמי בעבודה, כן? ולמצוא את הביטוי שלי בחברה, אלא זה משהו שקשור לזה שאני לא מרגיש שיש משמעות למה שאני עושה, כן? אני לא חי מתוך תחושה של משמעות. וזה משהו מורכב יותר בתפיסה שלו, שנרצה לצלול לזה ולהבין את זה ביחד. שקודם כל, זה ללכת ראש בראש מול פרויד, שיש איזה משפט שהוא מצטט פרנקל של פרויד, כתב גם איזה מכתב לחבר שלו, שהוא אמר שכשהאדם מתחיל לשאול על שאלת משמעות החיים, זה כבר ביטוי של חולי. ביטוי של חולי, כן, מדוע? כי משהו באיזון, בהומואוסטזיס הפנימי, הוא נשבר, ואז הוא מתחיל להגיד, מה המשמעות של החיים שלי, זה כבר ביטוי שהוא יצא משהו מהבריאות הנפש. שהבריאות נפש, אדם לא עסוק בשאלה הזאת. כן, אתה עסוק בזה רק כשאתה אומלל, אתה פתאום מתחיל לחשוב מה המשמעות החיים, כן? בן אדם מאושר, שהוא מאוזן, הוא לא עסוק בשאלה הזאת בכלל. כן, כן. ופרנקל חשב הפוך, יותר מזה בוא נכיר איזה משפט חזק שלו, שמתאר את הבריאות שיש בנוירוזה הזאת, שהיא נוירוזה קולקטיבית, ככה הוא קורא לה, שהיא כולנו. המקום הזה שאנחנו לא נרגעים, כל עוד שאנחנו לא מרגישים שהחיים שלנו גם נוגעים בממד הגבוה שלהם, לא רק בממד הנפשי או הגופני. כן. כאשר החולים מכירים בכך, שהעניין המדכא אותם,
עולה בקנה אחד עם הנושא המרכזי בפסיכולוגיה האקזיסטנציאלית, הם רואים בחרדה שלהם, השתקפות של החרדה של האנושות כולה. ומכאן ואילך אינם מתייחסים לחרדה שלהם כנוירוזה שיש להתבייש בה, אלא כאל קורבן שיש להתגאות בו. מדהים, מדהים. אתה נורמלי. אתה אומר, וואו, אני מרגיש שאין לי משמעות, ואני חסר, אין לי טעם, התחושה שלו, איך הוא אומר, שפרויד מתעסק באשמה, ופרנקל בנחיתות, הוא אומר, אני מתעסק, ואדלר בנחיתות, הוא אומר, אני פרנקל מתייחס בעקרות, ברגש העקרות, והרגש העקרות הוא רגש שיש בו, אנחנו לא משהו רוצים לכבות אותו. זה לכן הוא אומר, השאיפה למשמעות היא לא דחף, כי דחף זה משהו ברגע שאתה עולה, צריך למצוא דרכים להרגיע אותו. בדיוק. אומר, אני לא רוצה להרגיע את השאיפה למשמעות. וואו. השאיפה למשמעות היא לא חותרת להומואוסטזיס. היא חותרת לתנועה תמידית, שאנחנו לא רוצים שהיא תיפסק, של חוסר שקט תמידי, של האדם מול שאלת משמעות חייו, מול למה שלמענו יחיה, כמו שניטשה קרא לזה. כן. כן, לגמרי. עוד דבר שבא לי ככה לדבר, עוד לפני שניכנס לתיאוריה עצמה, זה משהו שהוא מאוד יוצא נגדו, ואני מרגיש שהוא יוצא נגד חלק בי גם, נגד מה שהוא קורא הפסיכולוגיזם. כן. שהפסיכולוגיזם זה הנטייה להתייחס לכל תופעה אנושית, לכל צורך אנושי, ולכל שאיפה אנושית או ערך אנושי, דרך פרספקטיבה פסיכולוגית. כן, שזה ממש לראות את אם אני יכול לחשוב על דוגמאות סתם, נניח יש לי צורך לברך על ברכת המזון, או להגיד תפילה על תפוח שאני אוכל, אז אתה יכול להגיד מבחינה פסיכולוגית, אתה יכול להגיד, טוב, זה צורך שלך, לא יודע מה, זה פסיכולוגיה חיובית. זה תצורת תגובה לדחף שלך לבלוע את העולם, כאילו עולה בך העיד שרוצה לבלוע את העולם ולבלוס הכל, ומול זה עולה הסופר אגו, ואומר, בוא תברך, כאילו. כן, כן, בדיוק, זה ממש... בעצם יש שם תוקפנות וליבידו, שהוא מנסה לקבל סובלימציה, דרך הניסיון שלך להגיד תודה השם. בדיוק. או עוד יותר, כמו שפרויד תפס את הדת. כאילו גם כנוירוזה קולקטיבית, אפרופו נוירוזה קולקטיבית, פרויד אמר את זה על אלוהים, כנוירוזה קולקטיבית, אבל גם אפשר להסתכל על זה של כאילו, כמו שפרויד תיאר, שזה קשור לפחד הסירוס, ולהשלכה מדמות האב, על איזה אב קדמון, גדול, שזה בעצם הכל העתקה והעברה של מערכות יחסים הקדומות, מול... אפשר, באמת עקיבא, אני מרגיש שקראתי את פרנקל, עכשיו בתקופה הזאת, הרגשתי שהוא נכנס בי. וואו. שהוא אומר לי, מה קורה לך אילן? הכל זה פסיכולוגיה, כאילו, עם כל הכבוד לפודקאסטים שאתם עושים, הכל זה רק נפש ופרשנויות של נפש, אין מעבר, אין טרנסצנדנטי, אין ערכים, אין משהו שמניע את האדם מעבר למערכות הנפשיות, אפילו הגענו עד רוג'רס, שמדבר על שהוא הומניסט. אבל גם ההומניזם, שמדבר על מימוש עצמי, כן. זה עדיין מימוש עצמי במישור חלקי, הוא חשוב, הוא קריטי, גם פרנקל לא חושב שהוא לא חלק על זה, שחשוב שיהיה שכבות. כלומר, ברור שיש פה איזה מקום שבו האדם, הוא צריך קודם כל שיהיה לו איזון במישור של הדחפים, ובעיקרון העונג והמציאות, ברור שיהיה לו איזון במישור הנפשי, אבל זה כל האדם, אין מעבר. כי כשאני בא ורוצה להעביר את הפודקאסט הזה אפילו, האם זה רק הצורך הנרקסיסטי שלי, לקבל אהדה ולחוש שאני, את הגרנדיוזיות שלי, יש גם את החלק הזה, זה נכון. אני גם יש לי צרכים נרקסיסטיים שאני עושה את הפודקאסט הזה. אבל לא רק, יש גם עוד משהו. כן, ממש. וזה באמת מזכיר לי משהו שקצת דיברנו עליו, באמת שבן אדם יוצא לקרב היום, נכנס להילחם, אז רגע לפני שהוא נכנס לעזה, הוא לא נלחם בשביל וויניקוט, בשביל להיות העצמי האותנטי שלו. כן, הוא לא נלחם בשביל המנגנונים הפסיכולוגיים שלו, בשביל להתגבר על רגשי הנחיתות. ואפילו לא נלחם בשביל העצמי הכוזב שלו. הוא לא ימסור את חייו כדי לרצות רק כדי לרצות את החברה. כן, כן, יש דברים שהם מניעים אותנו, שהם, פרנקל אומר שפרויד לא הבין את זה, אי אפשר לעשות לנו רדוקציה.
רק למנגנונים הנפשיים שלנו, אנחנו יותר מזה. ממש, בוא נקרא איזה שני קטעים חזקים של פרנקל, שהוא מתאר בכאב את המלחמה שלו ברדוקציה שפרויד עשה לאדם, בצמצום של האדם. כן. מה לא הייתי נותן, אומר פרנקל, אילו רק פחד הסירוס הוא הפחד שהיה מייסר אותי, ולא אותו ספק מענה. אוכל לומר בשעת מותי שחיי היו בעלי משמעות? כן, כן. אין אני מוכן לחיות למען תצורת התגובה שלי, ולמות למען מנגנוני ההגנה שלי. כן. שזה במילים אחרות להגיד, אני לא מוכן לחיות, או אני לא מוכן למות בשביל להיות מאוזן. כי תכלית חיי זה לא להיות מאוזן, להיות ברוגע, להיות בהומוסטזי, זה לא תכלית חיי. אם כי זה חלק חשוב, אבל האם בשביל זה אני מקריב את החיים שלי? האם בשביל זה אני קם בבוקר כדי להיות מאוזן? ממש. ועוד משהו אישי, כבר ככה צללנו ככה לאיפה זה פוגש אותי, שאני מרגיש שיש לי באופן אישי כאדם, אני אדם, נראה לי גם שיש לי יכולת מאוד גבוהה להיות בהומוסטזיס. אני אדם שמאוד בקלות יכול להיות מאוזן, בלוז שלי, במבנה הנפש שלי, בלארגן את החוויה הפנימית, אפרופו רציפות, ואני מרגיש שמובן מסוים, המלחמה שקטעה לי את החוויה הרציפה והלכודה של האני שלי, הכריחה אותי לדלות מתוכי מקומות הרבה יותר גבוהים מאשר המוסטזיס, יוציא אותי מאיזון, והכריחה אותי למתוח את עצמי, למרחבים שהיא מעבר לעצמי. כן, כן, זו הזדמנות לצמיחה. ממש. אוקיי, אז באמת אחרי ההקדמה המאוד משמעותית הזאת, אולי נעבור ונדבר על התפיסה של פרנקל, ואיך באמת התפיסה שלו יכולה לעזור לנו בחיים, במצבי משבר שונים, וגם במצבי שפע שונים. כן. ובוא נעבור קצת על עקרונות מחשבה שלו. כן, אז קודם כל אני רוצה להתחיל מביטוי, שקראתי אותו, הייתי בטוח שאולי זה בעיה בתרגום, שהוא מדבר על הניתוק מעצמי, התנתקות מעצמי. זה נשמע לי, אולי הוא מתכוון רק התעלות מעצמי, או, כן, אבל ככל שלמדתי יותר פרנקל, גיליתי שהוא ממש מתכוון לזה. וואלה. כדבר מרכזי בגישה שלו. וואלה, התנתקות מעצמי כדבר חיובי. כדבר חיובי. אז בוא נקרא איזה קטע, שקצת מסביר את הדבר. מדהים. ההוויה האנושית, פירושה שלעולם האדם מופנה או מכוון אל מישהו או אל משהו שאיננו הוא עצמו. אל משמעות שיש להגשים אותה, או יצור אנושי אחר שיש לפגוש אותו, אל עניין שיש לשרת אותו, או אל אדם שיש לאהוב אותו. רק במידה שאדם חווה את ההתעלות הזאת מעבר לעצמו, בהווייתו האנושית, הרי הוא אנושי באמת, או נעשה ישות עצמאית אמיתית. הוא נהיה כך לא על ידי שהוא נותן מעייניו בהגשמת עצמו, אלא על ידי שהוא שוכח את עצמו, מתנתק מעצמו, ונותן את עצמו, ונושא את מבטו החוצה. אז ההתנתקות מעצמי בעצם זה מאפשר לך להפנות את המבט החוצה, או שהפניית המבט החוצה היא מאפשרת לך להינתק מעצמך. אבל כל פנים זה יסוד מאוד משמעותי אצל פרנקל, בעצם הרעיון שהשקיעה בעצמנו, הרפלקציית יתר על מה שעובר עלינו, היא יכולה ממש ליצור אצלנו מצוקות, והדרך בעצם לרפא את עצמנו, היא לא לעשות לעצמנו ניתוח, מין אנליזה כזאת אינסופית של הרגשות שלי כרגע, ואיך אני מרגיש מול החרדה שלי, לא, זה למצוא משהו, להסתכל אליו החוצה, מישהו שאתה רוצה לתת לו, אדם שאתה רוצה לתרום לו, רעיון שאתה רוצה לממש, זה ככה אני מבין אותו. פה הוא מצטט משפט מאוד יפה של קירקגור, פילוסוף דני, סרן קירקגור, שאומר, הדלת אל האושר נפתחת החוצה. וואלה, חזק. שבאמת היכולת שלי להיות מאושר, למרות שהמילה אושר היא לא מילה שמתאימה לפרנקל, פרנקל לא חיפש אושר. הוא גם חשב שהחיפוש אחר האושר, כמו חיפוש אחרי כל דבר, באופן אובססיבי הוא רק מרחיק אותנו ממנו, זה בדיוק העודף רפלקציה, כן? אבל באמת התנועה הזאת, הדלת אל האושר, במובן המלא שלה, שכוללת משמעות, היא בזה שאני פותח אותה החוצה, שאני לא עסוק בעצמי.
אז בוא ננסה באמת להוריד לקרקע את הרעיונות של התנתקות מעצמנו, וכל מיני דברים שהוא הציע כדברים שממש עוזרים לנו לעשות את התהליך הזה. אז דבר ראשון שהוא דיבר עליו בצורה הכי פשוטה למשל, זה ספורט. שהוא אמר שספורט זה דרך מצוינת להינתק מעצמך. למה? כי מה? כי אתה יוצא לרוץ, ואתה מתנתק מעצמך ומהלופ הרגשי שלך, ופוגש את הגוף שלך ואת הקיום הגופני שלך. כן, זה רובד אחד, כן. אני חושב שיש עוד רובד שהוא העיז להגיד אותו, שהספורט בעולם המודרני, זה הסגפנות, זה הסגפנות של העולם הדתי. זה לקחת את המישור הזה, שקיים מאוד חזק במסורות, של להסתגף. הוא אומר, האדם המודרני היה כמה להסתגף. והוא מצא דרכים להסתגף. עכשיו, למה שאדם ירצה להסתגף? כי האדם לא רוצה הומואסטזיס. בעומק שלנו אנחנו לא יכולים רק להיות רגועים ושלווים. אנחנו צריכים מתח בריא בחיינו. וואלה. והמתח הבריא הזה, האדם המודרני מוצא את זה בלטפס על הרים, בלקנות שעון ריצה, להגביר את התוצאות שלו, להילחם נגד עצמו. כן. זה גם ניתוק מעצמי. וואי, זה שהעצמי שלי הוא לא מספיק לי, אני רוצה לשבור את הגבולות של עצמי. וואלה. עכשיו, הוא קצת מחייך כלפי התופעה, וקצת מפרגן, הוא בעצמו היה מטפס הרים. כן. בדוגמאות שלו זה נמצא כל הזמן, אתה אמרת שראית את זה בביוגרפיה שלו. כן, הוא קיבל תעודות הוקרה, מאיגוד המטפסים העולמי, כאילו, לא, יש שבילים שקוראים על שמו, בכל מיני ערים גבוהים בעולם. כן, והדבר הזה אומר, זה חלק מהתנועה שאדם לא רוצה, זה נורא משעמם, כשאדם הוא רק תקוע בעצמו, והרצון של אדם לשבור משהו מתוך עצמו, אומר, הספורט הוא לגמרי חלק מהדבר הזה, הוא גם מחייך על זה, מפרגן על זה, וגם קצת, אני שומע גם איזה איזושהי ביקורת, שכשאדם לא יודע לייצר משמעות מחוץ לעצמו, אז מה שנשאר לו זה הספורט, אני ממש רואה את זה. שהעולם המודרני, או שהוא עסוק לעשות מה שחייבים, הרבה פעמים בלי משמעות, כן. או שהוא בפנאי כזה, שרק מגדיל את הריק הקיומי, כן. או שהוא בחדרי כושר, כשזה הפך להיות המקדש המודרני. כן. וחדרי כושר פתאום מתבררים לי בעין טובה, שזה המקום שבו אדם אומר, אני רוצה לחיות, מה זה לחיות? זה להילחם נגד עצמי. כן, זה להתחרות בעצמי. כן, כן. זה להכניס מתח אל תוך החיים שלי. לא כי הבוס שלי עומד עליי, לא כי אני מנסה, כי אני מול עצמי. שזה ככה דבר מעניין שהוא איזה מבט חדש, הדבר הזה. אבל יש שתי טכניקות שפרנקל פיתח, שהן נמצאות בשימוש בהמון בתיאוריות ביוביוריסטיות וקוגניטיביות, שמשתמשים בטכניקות של פרנקל, בוא נתאר אותם קצת, ואחרי זה ננסה לראות איך זה קשור לתיאוריה של פרנקל. כן, אז אחד מהם זה התכווננות פרדוקסלית, שבעצם למשל, אם אני פוחד מטילים שיפלו עליי למשל, אני פוחד מהזעקות צבע אדום, אז התגובה הטבעית שלי בדרך כלל זה לנסות להרגיע את עצמי, אולי לא יפלו טילים, למה בעצם שיפלו טילים עכשיו, לחשוב על זה מבחינה סטטיסטית, כן, מה הסיכוי שזה יקרה, כל מיני דברים כאלה, יש לי מרחב מוגן ללכת אליו, ופרנקל אומר, יש לי רעיון אחר, אתה קצת יותר מדי שוקע בעצמך בסיפור הזה, בוא תנסה דווקא לחפש את זה, זאת אומרת, לחפש שיקרה הדבר שאתה הכי מפחד שהוא יקרה. להגביר את החרדה. להגביר את החרדה שלך, כן? כי ההשתקעות בחרדה שלך היא איכשהו מולידה את זה, זאת אומרת, ההימנעות שלך. הפחד מהפחד, כן, הפחד מהפחד. הפחד שלך מהפחד רק מוליד עוד פחד, אתה פוחד, כן, זה מעגל אינסופי, והוא אומר, לא, דווקא תגיד, וואי, אני רוצה שיפלו עליי, שיהיה הזעקת צבע אדום. וגם להגביר את הסימפטומים, כאילו, אם אני עכשיו, כשאני פוחד מטילים, אז אני מזיע, ואני לחוץ, להזיע יותר, לפחד יותר, להגביר את הדבר הזה. בדיוק. כן, שזה נשמע הזוי, אבל הוא בספר שלו מביא מלא מקרים, אחר כך אני חושב שהוא ששו גם מחקרית בכל מיני צורות, לא אצל כולם, שאנשים שפחדו ממקומות סגורים, אז המטרה שלהם הייתה להיכנס למקומות סגורים, ולחוות כמה שיותר חזק את החרדה, ואיכשהו החרדה נעלמה. אני מעיד את זה על עצמי, זה ממש עזר לי עם בעיות שינה. כלומר, אני למשל, היה לי תקופה שבאמת לא יכולתי להירדם, לא הצלחתי, אני מדבר על ימים, אוקיי? זה לא יום אחד, 2, זה פאקינג 4 ימים, אני לא נרדם,
אוקיי? והדרך שפתרתי זה שפשוט הייתי במיטה, וכל לילה הייתי מנסה להירדם, וזה נוראי, מי שמכיר את האיסורים האלה, שלא להצליח להירדם, אתה עוצם עיניים, ומחבא, וחשוך, ופאקינג כלום לא עוזר. עד שאמרתי לעצמי, אני עכשיו מנסה, המטרה שלי בחיים, להישאר, לא להירדם, אסור לי להירדם. אם אני נרדם, אני מעיר את עצמי. אסור להירדם. אסור, כל דבר, רק לא להירדם, ואיכשהו זה עבד. כי שכחתי את החרדה, עכשיו אני מבין את זה, אני חרד לגבי זה שאני לא ירדם, אז ברור שאני לא ירדם, כי אני מלא בחרדה. אני חרד מזה שטיל ייפול עליי, אז ברור שזה רק יגביר חרדה, ואם אני משחרר את זה, יאללה, אני רוצה, זה מרגיע את הסיטואציה, באופן פרדוקסלי. מדהים. שזה דבר אחד שפרנקל דיבר עליו, התקדמות פרדוקסלית, כן להגיד שיש עוד מרכיב משמעותי שם, שזה ההומור. שאומר שכשאתה עושה את זה, זה קצת תיאטרלי, כאילו. והתיאטרליות של זה, היא חלק מהתנתקות מעצמי. וואלה. הוא אומר שאחד, בשם ברגסון, שהתעסק בצחוק, ועוד הרבה פילוסופים שהתעסקו בצחוק, שהצחוק הוא תכונה אנושית. חיות, אין להם הומור. שהומור זה הצלם אלוהים שבאדם, במובן מסוים. יכול להיות שאדם לצחוק על עצמו. ולצחוק על עצמו זה חלק מהתנתקות מעצמו. וגם ההתכוונות הפרדוקסלית הזאת, היא חלק מזה שאתה קצת פחות שקוע בתוך הלופ של עצמך. זה בעצם לקחת את העיקרון הזה שלו, שהוא עיקרון רוחני גבוה, לכלי פרקטי לעבודה עם חרדות, וכלי נוסף זה דרפלקציה. זה לא להיות ברפלקציה, לא להיות בהתבוננות עצמית, בעיסוק במה קורה לי, כן? דוגמה פשוטה לזה, שדרפלקציה, שנגן, הוא יכול להיות עסוק, כן? יכול להיות שגם קראנו קצת בתחילת הפודקאסט הזה, שהיינו עסוקים בתוך הפודקאסט, אנחנו יכולים להיות עסוקים באיך לשמוע הפודקאסט. כן. במה יקרה, באיך זה, וזה רפלקציה. תוך כדי שאנחנו בתוך הדבר, אנחנו עסוקים באיך הוא נראה, איך הוא נשמע. כן. ואומר, העבודה של דרפלקציה, היא להגיד, אתה כרגע בכלל לא מתעסק בדבר שאותו אתה מחפש שיקרה. שלא יקרה. כן. אתן דוגמה מעולם המיני, שאם מישהו יש לו בעיה של חוסר זקפה או עיננות, אז הכמול שלי בקליניקה, כן, סוד מקצועי, ככה בזה, שאני אומר, אתם עכשיו הולכים לקיים יחסי אישות, יחסי מין בשבועיים הקרובים, ואסור לך להגיע לחדירה ולפליטה של זרע. אסור, זה חוקי, למה כך קבעתי, זה הכרחי בשביל הריפוי שלכם. בדרך כלל מה שקורה, שהם חוזרים אחרי שבועיים ואומרים, וואי, לא הצלחנו. לעמוד במשימה. מדהים. כן. למה? כי הרפלקציה, אני מצליח. עכשיו, מה קרה? כשהוצאנו את הדבר הזה, הוא היה עסוק במה? כן. בלהיות עם אשתו. ליהנות. כן. לאהוב. ואז, הדבר עצמו, שהוא רצה אותו, כן. הוא הגיע אליו דרך זה שהוא לא אחז בו. בדיוק. זה עוד דרך להבין שהדלת לאושר נפתחת החוצה. הדלת לאושר נפתחת החוצה. אני לא עוסק בהומוסטזיס שלי, בצורך להגיע להומוסטזיס, אני לא עוסק בזה. שזה מרכיב מאוד עמוק ברוב הבעיות הנפשיות שלנו, שאנחנו רודפים אחרי ההומוסטזיס שמשום מה לעולם לא מגיע. הומוסטזיס או העצמי, או החיתות העצמי. טוב לי, לא טוב לי, אני חרד, לא חרד, אני מאושר, לא מאושר, הגעתי כן, הדבר הזה הוא חוץ מהביקורת העמוקה, הרוחנית, האקזיסטנציאלית של פרנקל כלפי הדבר הזה, גם פסיכולוגית, האדם נשאר תקוע בתוך הלופ של עצמו. כן, ממש. טוב, זה דוגמאות מאוד משמעותיות, ואני מקווה שנוכל לקחת את זה לחיים שלנו, בכל המצבים שיש לנו, שאנחנו זקוקים לזה, ואני מציע שנעבור לחלק ב', שנדבר קצת על מה זה משמעות? מה זה משמעות, כן. איך מוצאים משמעות, איזה סוגי משמעות יש, מה הוא מתכוון שאומר למצוא משמעות, כן? זהו, תודה. תודה אילן. נשארו עמנו. נשארו עמנו.